אז המזוודה הזאת, חומר בולע רדאר שלאף צבא בעולם אין. זאת המצאה נאצית? בוודאות פיתוח של הצבא הגרמני. אב טיפוס שכנראה היה רק אחד ממנו. כנראה ההורים שלנו גנבו אותה. לאף אחד זה לא נשמע מוזר שפתאום, שצץ הרדאר החדש, גם צץ פתרון הכסף הזה, שהסתירו מכם עד כה. אתה חושב שהם משקרים? אולי הם כל כך מקווים לטוב שזה משפיע על שיקול הדעת שלהם ושלכם. והמסמך? משחק חפש את המטמון שהורים חסרי סיכוי לנצל, נותנים לילדים שלהם בניסיון לתת תקווה, עם כל הכבוד, אני אומר. ההורים שלנו סיכנו את החיים שלהם בשביל זה. הורים אמיצים. לילדים אמיצים. אבל אני אומר שנמשיך עם התקיפה כמו שתכננו. כמו שאתם תכננתם. אם אפשר. אני מכיר את אמיל ואלנור כבר הרבה זמן. הם הרבה דברים, אבל תמימים הם לא. נכון. אם הם חושבים שזה אמיתי, אם יש סיכוי שזה יציל את מאמץ העלייה, אז חייבים לבדוק את זה. אם נשאר מה לבדוק, בשלב הזה, קפטן הובסון, שמובסון. הובסון. הובסון קוראים לו. יכול כבר להיות בכל מקום בעולם. מה חסר לו, יש לו הכל? לא בדיוק. פלמח, עכשיו רק ב-YES VOD Kids, בספריית טין ניק.